אתה בעצם גורם לו להיות שמח עם סיבה. שברגע שאתה גורם לו להיות שמח עם סיבה, בעצם המללת אותו. עכשיו, בתת מודע של האדם, האדם מבין את זה, ולכן הרבה פעמים הוא שונא את זה שמעניק לו. לדוגמה, נגיד, אבא שקונה לילדים שלו הרבה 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 מתנות. הרבה פעמים, הילדים שלו שונאים אותו, למה הם שונאים אותו? כי מה הם רוצים? הם רוצים שאהבו אותם באמת, הם לא רוצים שהאבא ישלם דמי אהבה ויקנה להם מתנות. זאת אומרת שבעצם כשנתת להם את המתנה, בעצם גרמת להם לא לאהוב את עצמם. כי הם אומרים, מה, אנחנו לא רואים שהוא ידבר איתנו, רק קונה לנו מתנות? בעצם הזכרת להם את זה שאתה לא מדבר איתם, כי הם מבינים הרי את הנוכלות שאתה קונה להם, כי אתה לא יכול לאהוב אותם באמת. הם מבינים שאתה בעצם אוהב אותם רק אם, רק בתנאים, כי אתה גם לא אוהב את עצמך כל שקל שאתה לא אוהב אותם. ולכן בעצם האהבה שאתה מעניק לאדם השני בכלל גורמת לו לשנות עצמו בתוכו, ולכן הוא שונא את זה שמעניק לו אהבה, כי בתוכו הוא מרגיש רע עם זה שמעניקים לו אהבה. דוגמה נוספת, כאשר מפרגנים ומחמיאים למישהו על דבר חיצוני כלשהו, כגון יופי, כסף וכיוצא בזה, לכאורה כלפי חוץ גורם לאדם להרגיש טוב. אלא שמצד שני לפעמים מחמאות דווקא גורמות לאדם להרגיש רע, משום שהן משדרות לתת המודע של האדם שהוא לא מספיק טוב איכשהו ושאוהבים אותו רק בגלל החיצוניות שלו. כאשר מחמיאים למישהו על ציון טוב שהוא קיבל, צריך לשים לב לכך שהוא יבין שאוהבים אותו גם בלי שום קשר לציון שהוא קיבל. כאשר מחמיאים למישהו על זה שהוא מצליח לעשות משהו, צריך לשים לב שהוא מבין שאוהבים אותו גם בלי קשר לזה שהוא מצליח, כי אחרת המחמאה הגלויה היא בעצם סוג של לבו נסתר שבו אדם מרגיש שאוהבים אותו עם תנאים. מה הכוונה? הכוונה היא שכאשר אתה בעצם משבח מישהו, נגיד שהילד שלך מצליח ואתה משבח אותו, הנה הצלחת, כל הכבוד, כל הכבוד, יפה מאוד, הצלחת. למה אתה בעצם מבזה אותו? כי אתה בעצם אומר לו, אתה לא ראוי שיאהבו אותך בלי סיבה. אתה צריך סיבה שיאהבו אותך. במקום שהילד יאהב את עצמו בלי סיבה כמו שהוא רגיל, אז ההורה שהוא טיפש ואכזרי, שהוא אכזרי גם על עצמו, כי גם את עצמו הוא אוהב רק עם סיבות, אז ההורה מתאכזר על הילד שלו, והוא עוד אומר לעצמו, אני אוהב את הילד שלי, אני בכלל רוצה לבנות לו את הביטחון העצמי. אתה לא בונה לו שום ביטחון עצמי, אתה הורס לו את הביטחון העצמי. ילד לא צריך שיבנו לו את הביטחון עצמי, יש לו ביטחון עצמי, רק אל תהרוס אותו, הוא ימשיך להיות לו ביטחון עצמי. וההורה שהוא אכזרי על עצמו ומסכן ואומלל, שהוא את עצמו אוהב רק בגלל סיבות, מה הוא עושה? הוא עכשיו מתחיל לפרגן לילד שלו. ובעצם כאשר הוא מפרגן לילד שלו, הוא בעצם מבזה את הילד שלו. אומר לו, תקשיב, אתה לא ראוי לאהבה אמיתית שאינה תלויה בדבר. אתה ראוי לאהבה בגלל סיבות כלשהן. נגיד מישהו שאומר למישהי, כמה את יפה, כמה את יפה. הוא בעצם אומר לה, אני לא אוהב אותך. אני אוהב אותך בגלל איך שאת נראית. יותר מזה, ברגע שאתה, ברגע שמישהו אומר למישהי, כמה את יפה, כמה את יפה, מה הוא עושה? הוא יוצר אצלה חרדה. כי מה עכשיו קורה? עכשיו היא חרדה לאבד את היופי שלה. אתה בעצם גורם לה להרגיש רע. במקום שתגיד לה, אני אוהב אותך בכל מקרה. וזה לא משנה אם את יפה מכוערת, אוהב אותך בכל מקרה, למה? כי אוהב אותך בלי סיבה. עכשיו אתה בעצם מבזה אותה, אתה אומר לה, את לא ראויה לאהבה, אני אוהב אותך רק כי. שמישהי משבחת מישהו, וואלה, איזה מצליח אתה, איזה פה, איזה שם, היא לא אוהבת אותו, היא מבזה אותו. כי לאהוב מישהו באמת, פירושו לאהוב אותו בלי סיבה. מה, אתה אוהב אותו? אם אתה אוהב אותו כי הוא מצליח, אז אתה לא אוהב אותו, אתה אוהב את ההצלחה שלו, אתה לא אוהב אותו בכלל, אתה אוהב אותו רק עם סיבות, אתה לא באמת אוהב אותו. ולכן כאשר משבחים את הבן אדם, וכאילו הנה אני משבח אותו, אני מפרגן לו, אני רוצה לגרום לו להרגיש טוב, אבל הבן אדם בתוכו, מה זה מרגיש רע שמשבחים אותו? כי השבח הזה, זה אומר, תקשיב, אנחנו פה חבורת נוכלים, מסכנים, שלא מסוגלים לאהוב אותך, ולכן אנחנו נשקר ונגיד שאתה מוצלח. ואז מה אהב אותך? אבל בן אדם צריך שאהבו אותו בלי סיבה, שאהבו אותו באמת. מה זאת אומרת, אתה אוהב אותי כי אני מוצלח? אתה אמור לא אהב אותי בלי סיבה בכלל. ולפעמים האדם אפילו שונא את אלו שמנסים לגרום לו להרגיש טוב לפי הבנתם, משום שהוא עצמו מרגיש רע עם המחמאות ואהבה שמנסים להעניק לו, בגלל שאדם בתוכו מרגיש בדרך כלשהי שהיא לא מספיק אמיתית. מה זאת אומרת? אדם מרגיש בתוך תוכו שהאהבה שאוהבים אותו היא לא אמיתית, כי ברגע שאתה אוהב מישהו עם סיבות, ואתה מנסה לגרום לו להרגיש טוב בגלל סיבות כלשהן, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע, כי טוב אמיתי זה טוב שלא תלוי בשום סיבה. אם אתה גורם לאדם להרגיש טוב עם סיבות, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע. והדבר הזה פוגע באדם בתוכו וגורם לו אפילו לכעוס ולשנוא את אלו שמנסים לאהוב אותו להבנתם. מאחר שבתוכו הוא מרגיש פגוע, והדברים האלו מתרחשים כולם בתוך תת המודע של האדם, גם אם הוא לא מודע להם. ולכן יכול להיות מצב שבו מחמיאים לבן אדם, אך הוא בתוכו ירגיש עם זה רע. ולמרות שהוא אפילו יחייך ואפילו יודע על זה שפרגנו לו, בתוכו הוא פתאום ירגיש דחייה מאלו שמפרגנים לו, גם אם אין לו מושג למה זה קורה. והכל זה בגלל עידן הנעל, שלפעמים שהפרגון גורם לאדם דווקא להרגיש רע. זאת אומרת, כפי שאמרנו, הרבה פעמים
אתה יכול לפרגן לבן אדם עד מחר, הוא יכול להגיד לך תודה רבה על המחמאות, תודה רבה, תודה רבה, תודה רבה, אבל הוא בתוכו מרגיש רקנות. הוא אומר, הוא מרגיש שהוא מסכן ואומלל, שהוא לא מצליח לאהוב את עצמו בלי סיבה, הוא חייב סיבות כדי לאהוב את עצמו. ולכן לא רק שהוא לא יאהב אותך ששיבחת אותו, אלא בתוכו הוא דיסנה אותך, יגיד, אבל זה הכל קורה בתת המודע של האדם, גם שאדם לא מודע לזה. הוא אומר, האדם הזה, במקום שהוא אהב אותי באמת, אוהב אותי עם סיבות. ואז במילא הוא שונא אותו, ואז במילא זה עוד גורם לו לשנוא את מי ששיבח אותו. אז מה כן אפשר לעשות? זאת אומרת, מה אמרנו בהתחלה? השאלה הייתה איך אפשר לגרום למישהו לאהוב אותך. זאת הייתה השאלה. ואמרנו, תגרום לו להרגיש טוב. עכשיו, מה הבנו? הבנו שכל מה שאתה גורם למישהו להרגיש טוב, אתה בעצם גורם לו להרגיש רע. למה אתה גורם להרגיש רע? כי בעצם אתה משבח אותו, אתה בעצם אומר לו שהוא לא מספיק ראוי לאהבה בלי השבח, בלי הסיבה. אם אתה נגיד נותן למישהו משהו, אתה בעצם עוד פעם גורם לו להרגיש רע. למה? כי אתה אומר, אתה צריך לשמח בגלל סיבה. ואז הוא עוד פעם מרגיש רע. השאלה היא בעצם מה אפשר לעשות. והתשובה היא, כל אדם רוצה להרגיש טוב, אך כל אדם רוצה גם להרגיש טוב אמיתי. וטוב אמיתי הוא אהבה עצמית אמיתית שאינה תלויה בסיבות חיצוניות כלשהן. כאשר מחמיא למישהו משהו חיצוני, למרות שזה טוב ואהבה ונחמד, עדיין יש כאן גם מסר סמוי שגורם לאדם דווקא לא לאהוב את עצמו באמת, אלא רק בגלל סיבות חיצוניות כלשהן. ומזה האדם מנסה להתרחק. מה זאת אומרת? כפי שאמרנו, כאשר מחמיאים למישהו על דבר כלשהו, בעצם יש פה שני מסרים. מסר אחד זה משבחים אותך, מסר שני זה לא אוהבים אותך באמת. אנחנו אוהבים אותך רק בגלל. יחד עם זאת, בוודאי שאדם כן רוצה להרגיש טוב אמיתי, ולכן אם תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת, בלי קשר לסיבות חיצוניות כלשהן, על ידי זה שהוא אוהב, על ידי זה הוא יאהב גם אותך באמת. כי נתת לו את הדבר החשוב ביותר שאליו הוא שואף. מה זאת אומרת? אם תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת בלי סיבות, תצליח לגרום למישהו לאהוב את עצמו בפנים, באמת, בלי תלות, בשום סיבה, שלצורך העניין, אתה לא צריך לגרום לו לעשות את זה, אתה רק צריך לגרום לו להפסיק לא לעשות את זה, כי כל אחד נולד בצורה שבה הוא אוהב את עצמו בלי סיבה. כל אחד נולד, ילד לא אוהב את עצמו עם סיבות, ילד אוהב את עצמו בלי סיבות. ככה שכשהוא מתבגר והמבוגרים ימללו אותו, אותם מבוגרים חכמים שרצו להפוך אותו למושר בעצם ימללו אותו וגרמו לו לאהוב את עצמו רק עם סיבות, כי הם חכמים מאוד גדולים. הם מבינים בנפש האדם, הם רוצים לפרגן לאדם, לעודד אותו, ובעצם הם ממללים אותו כמובן, כל החכמים הגדולים. בעצם, עכשיו אתה צריך להחזיר את המצב אחורה, אתה צריך לגרום לאותו אדם לאהוב את עצמו בלי סיבה כמו בהתחלה, שזה בעצם אתה רק צריך לא להפריע לו לאהוב את עצמו, צריך לנטרל את השיגעונות של החכמים, חכמים במרכאות, ולגרום לאדם לחזור לברת מחדל שלו שבה אוהב את עצמו בלי סיבה. איך לגרום למישהו לאהוב את עצמו באמת? אז התהליך הוא כדלקמן. טוב, עכשיו השאלה נשאלת, איך בעצם אפשר לגרום לבן אדם לאהוב את עצמו באמת, בלי סיבה, איך עושים כזה דבר? שלב ראשון, עליך לאהוב את עצמך באמת. אין דרך קיצור. אם לא תצליח לאהוב את עצמך באמת, לא תצליח לגרום לאף אחד אחר לאהוב את עצמו באהבה עצמית אמיתית. לכל היותר, תצליח לגרום לו לאהוב את עצמו בגלל סיבות חיצוניות כלשהן, שזה כמובן לא אהבת אמת כנ"ל. ולכן בשלב הראשון, על האדם לנסות להגיע לאהבה עצמית אמיתית כלפי עצמו. מי שרוצה לגרום למישהו אחר להתאהב בו, לאהוב אותו, צריך לגרום לשני לאהוב את עצמו, באמת בלי סיבה. וכדי לגרום למישהו אחר לאהוב את עצמו באמת בלי סיבה, שלב ראשון, אתה צריך לאהוב את עצמך באמת בלי סיבה. כי אם את עצמך אתה לא מסוגל לאהוב באמת בלי סיבה, איך תצליח לשכנע את השני לאהוב את עצמו בלי סיבה, אם את עצמך לא הצלחת לשכנע לאהוב את עצמך בלי סיבה? איך תצליח? לכן, שלב ראשון, בן אדם צריך לאהוב את עצמו בלי סיבה. אין דרך קיצור, לא יעבוד פה שום דבר. אם אתה לא אוהב את עצמך באמת בלי סיבה, אתה לעולם לא תצליח לגרום לאף אחד אחר לאהוב את עצמו בלי סיבה. ולו רק שמצד האמת, מי שלא אוהב את עצמו בלי סיבה, הוא לא אוהב אף אחד אחר בלי סיבה. הוא תמיד אוהב את זה עם סיבות. כי לאהוב את עצמך בלי סיבה, זה נובע מכך שהאדם יש לו תפיסת אחדות. שבה הטוב והרע אצלו עם אחד. וכאשר הטוב והרע אצלך עם אחד, במילה אתה גם אוהב את השני בלי סיבה, ובמילה אתה גם יכול לשכנע אותו שהוא אוהב את עצמו בלי סיבה. ילד קטן לדוגמה, אוהב את עצמו בלי סיבה, אבל הוא גם אוהב את כולם בלי סיבה. ילד קטן לא אומר אני שונא את האהוב ואוהב את האהוב. אין אצלו. עד שאני אומר ילד קטן, הכוונה לפני שהמבוגרים דפקו לו את השכל. ילד קטן לדוגמה, מבחינתו, תביא לו בן אדם אכזרי או בן אדם טוב. הוא אוהב את שניהם בלי סיבה. אין לו, הוא לא אומר רגע, אבל הוא אכזרי והוא... אין אצלו את הדבר הזה. מבחינתו, הוא אוהב את כולם בלי סיבה. עכשיו, כחלק מזה, שהוא אוהב את כל המציאות בלי סיבה,
הוא גם אוהב את עצמו בלי סיבה. וכדי שבן אדם יאהב את עצמו בלי סיבה, הוא בעצם צריך לחזור למצב ההתחלתי של השכל של הילד. לחזור למצב שבו אין לו את השיפוטיות של הטוב והרע, שמבחינתו הדבר הרע ביותר והטוב ביותר זה אחד. ואז הוא אוהב את עצמו בלי סיבה, ואחרי שהוא אוהב את עצמו בלי סיבה, בשלב השני, עליך לאהוב את זולתך באהבה אמיתית שאינה תלויה בדברים חיצוניים כלשהם. אחרי שתאהב את עצמך באמת, תבין מהי אהבה עצמית אמיתית ותהיה מסוגל לאהוב גם את זולתך באמת. זאת אומרת, דבר ראשון, אתה צריך לאהוב את עצמך בלי סיבה.